ימי אלול, העבודה מטה למעלה. עכשיו, מי? השבת הזאת מתחילים להכין כלים. כלים לראש השנה, כלים ליום הכיפורים, כלים לימים של חג סוכות, 21 יום האלו. זה 30 יום של ההכנה. עיר אחת, להבדיל, היה בת גדולה במערכת המים. אמרו, תשמעו, אין ברירה. אילוץ, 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 אין ברירה. בונים כל התשתית של המים מחדש בעיר. התערבב הביוב עם המי שתייה, עם זה, עם זה, בעיה קשה, אין מה לעשות. תלכו עם המשל הזה, ישמח אתכם הרבה. אני אתן לכם המחשה מאוד מאוד ברורה. עבדו עשר קבלנים, יום ולילה, 24 שעות. הכי מהר שאפשר, הכי מקצועי. לבנות תשתית חדשה, כל העיר כמרקחה. אבל תוך שבוע, ברוך השם, יש מים. לבינתיים בשבוע הזה, בשבוע הזה, צריך שיהיה מים לאנשים. צריך שיהיה מים לאנשים. איך עושים שיהיה מים לאנשים? אומרים, תשמעו, יש עשרים נקודות מחלקי מים. יש ברזים גדולים. יש עיברם ענקים. יש... מאגרים עצומים. כל תושב זכאי להביא כלים, הם מלאו לו אותם. מי שיביא כוס, ראיתם הכוס, אני מחזיק ביד? מי שיביא כוס, הם מלאו לו כוס. מי שיביא מגש מלא כוס, הם מלו לו מגש. מי שיביא דלי של שטיפה של עשר ליטר, הם מלאו לו עשר ליטר. מי שיביא דלי של איזה פח של 250, הם מלאו לו. מי שיביא עוקב, הם מלאו לו עוקב. אין מגבלה בכמות, יש מגבלה בכלים. זה בדיוק העניין. בימי אלול אנחנו יוצרים כלים. אחרי שאנחנו יוצרים כלים נפלאים באלול, השתבח שמו לאט, העבודה של ימים הנוראים, של ראש השנה יום א', אחר כך, יום השני, ביום הראשון, תיקון של הכתר, שני חוכמה, בינה, וואלה, וואלה, וואלה עד כיפור, מתקנים כל העניינים, יש את הבח שמולד. כמו שדיברנו כל ההתחלה של השיעור. בכל השנה, בתפילה של כל יום, אנחנו ממשיכים את השפע של אותו יום. את הברכה של אותו יום, הפרנסה של אותו יום, השפע של אותו יום, הבריאות של אותו יום, חוכמה, בינה, דעת, ההשגה של אותו יום. בימים הנוראים אנחנו לא עובדים על השפע הפרטי של היום הזה, אנחנו עובדים על השפע של כל השנה כולה. כל יום בעבודה שלו הוא נוגע לכל ימות השנה הבאה. לכן זה כל יום כפול 365, בשנה מעוברת אז בהתאם. לכן זה ימים עם הרבה כובד משקל.